אז שלום לכולם, שמי אורי, תכף אני אציג את עצמי בצורה קצת יותר מפורטת. אני רוצה קודם כל להגיד לכולכם תודה. שוב פעם להתנצל בפני אלה שהגיעו בזמן, וזה שהתחלנו 10 דקות יותר מאוחר. מה שנעשה היום, נעשה הרצאת חשיפה, הרצאת פתיחה לסדנה בנושא, קראתי לה הצעד הראשון לעבודה חדשה, כאשר זה לא חייבת להיות עבודה חדשה, זה יכול להיות גם איזשהו קידום של הקריירה ומה שאתם עושים, אבל גם כמובן עבודה חדשה, כולל כל מיני שאלות, מה נכון לעבוד, האם להיות שכיר, להיות עצמאי, להמשיך בעבודה שאני עכשיו, טוב לי בה, לא טוב לי בה, אני רוצה משהו אחר, ועוד שאלות. אז אני רוצה להתחיל שאלה, לפני שאנחנו נכנסים לעניין, לשאול מה זה הצעד הראשון לעבודה חדשה? למישהו יש לו רעיון. מה יכול להיות צעד ראשון לעבודה חדשה? להגדיר מטרות, להגדיר. אבל עד החלטה שהולכים לעבודה חדשה. ולמה היא משימה חדשה. בסדר. אני אשאיר את השאלה הזאת רגע פתוחה, לפני שאנחנו נתייחס אליה, ואני רוצה לספר לכם על משהו שקרה לי באנגליה. לפני לא מעט שנים הייתי בסיום הלימודים שלי, הייתי מהנדס תוכנה צעיר, ונסעתי בעקבות אשתי לאנגליה. היא למדה שמה ואני חיפשתי עבודה במשך די הרבה זמן. הייתי במספר רעיונות, קיבלתי גם תשובות שליליות. באיזשהו שלב הייתי באיזשהו רעיון ואמרו לי משהו כמו התקבלת והציעו לי את העבודה. הסתכלתי על העבודה והייתה עבודה בסדר, לא מה שרציתי, אבל בסדר, כאילו עבודה מכובדת אבל לא לעיל. וביקשתי, ואנחנו תכף נתייחס לזה בהמשך, ביקשתי זמן לחשוב על זה, על העבודה, והלכתי, ומשהו כמו שעה אחרי זה קיבלתי שיחת טלפון, ובה הייתה הזמנה לרעיון לעבודה מאוד מאוד אטרקטיבי שרציתי. ואז הייתי בדילמה. מצד אחד יש לי עבודה ביד, כאילו בטוחה, היא לא הייתה ב-100% בטוחה, אבל ב-99% ביד שלי, ועבודה לא משהו. מצד שני, יש לי עבודה, הזדמנות, אפשרות לעבודה הרבה יותר אטרקטיבית. מה להחליט? אז יש את הקלישאה של טוב ציפור אחד ביד ושתיים על העץ, אבל זה לא היה מה שהרגשתי. הרגשתי שאם אני הולך על העבודה שעברתי בתרעיון, אני בעצם איזשהו מתפשר, ולא הולך למה שאני רוצה, והייתה לי התלבטות די רצינית לגבי זה. כרגע עצור, לא אתן את התשובה, אני מבטיח שהיום אני אספר מה החלטתי ולמה, אבל כרגע נשאיר את זה פתוח, ואני רוצה לחזור ולשאול מה הצעד הראשון לעבודה חדשה, ופה אני רוצה לענות, הצעד הראשון הוא בראש שלנו. אוקיי? הצעד הראשון, אז אחרי שאמרתם הגדרת מטרות, קבלת החלטה, הצעד הראשון הוא בראש, שאנחנו מודעים או מבינים או רוצים או מחליטים שאנחנו רוצים עבודה חדשה. וזה מתחיל באיזשהו משהו במחשבה בראש, וזה תהליך, אוקיי? זה לא משהו שהוא יכול להיות תהליך מאוד מהיר, אבל זה לא משהו שהוא רץ מהר, אלא איזשהו תהליך. ושני תהליכים אני רוצה לדבר היום. אחד זה תהליך שאנחנו נעבור במהלך ההרצאה, אני תכף נדבר על התהליך הזה, והדבר השני זה תהליך שנעבור בסדנה, שתעשה איזושהי הרחבה של הדבר הזה שמתחיל בצעד ראשון בראש. עוד שאלה שאני רוצה לשאול זה מה הופך אנשים למצליחים? מישהו, כן? אני חושב שזה שילוב של כישרון, שבא לידי ביטוי גם רגש ואהבה למה שאתה עושה. דוגמה לזה באופן פיננסי בסופו של דבר, משולש רגש, משהו שאתה אוהב לעשות, רוצה לעשות, לא טוב, יש לך לקבל את זה גם בשכר. אני רוצה להוסיף על זה התמדה.
אז האמת שהכל זה נכון, ויש עוד דברים. למעשה, יש שני גורמים שאנחנו מגדירים הצלחה. אנחנו נתייחס לשני הדברים האלה. אחד, אנחנו נתחיל עכשיו בהרצאה, ודבר השני, נעסק רק בסדנה, לא ניגע בזה עכשיו. וזה חלק ממה שאנחנו נדבר עליו בתור חשיבה, או איך אני מקדם את הקריירה שלי. זה לא שאני חייב ללכת לפי המתווה של אנשים מצליחים, אבל אם אני הולך לקריירה, כדאי שהיא גם תהיה מוצלחת. ויש מחקרים שנעשו בספר מאוד מפורסם ועתיק שנכתב בנושא, שהוא מהווה את המקור לסדנה. בעצם אני הולך בסדנה הזאת להתבסס על שני דברים. אחד זה דבר שנקרא קביעת יעדים, שהוא מתייחס למישהו שמע נפוליאונים, שמעתם? שווי תשר. כן, שווי תשר, מתי הוא נכתב, אתה יודע? ראיתי את ההצעה שלו באיזה שנות ה-40, אני ראיתי הוצאה ראשונה ב-37, אני חושב שהוא נכתב לפני זה, אוקיי? והוא היסוד לכמעט כל הקואוצ'רים העסקיים, הוא גם הגדיר שם מה זה הצלחה. אני אתבסס המון על נפוליאונים ועל קוד המנצח. מישהו מכיר את קוד המנצח? שמע עליהם? של אלון אולמן וערן שטרן. הם מבוססים מאוד חזק על נפוליאונים, רק עושים את זה בשפה פחות ארכאית ויותר שאפשר להבין אותה בימינו אנו, אז אני אתייחס גם לדברים שלהם, אבל רוב מה שהם מדברים זה נפוליאונים. וקבלת החלטות. אחד הדברים שנפוליאון היר אומר זה איך מקבלים החלטות, אנשים מצליחים איך הם מקבלים החלטות, הוא מתייחס לזה הרבה, אבל הוא לא מסביר איך מגיעים לזה, איך מגיעים ליכולת הזאת לקבל החלטות בצורה כמו שהוא אומר, ואני כן הולך להיכנס לנושא הזה, ממש להיכנס. עוד דבר, סתם ככה קוריות, מישהו שמע על הספר הסוד? מי לא שמע? יש כאלה שלא שמעו. הוא מתאר שם, מה הוא מתאר שם? מה זה הכוח שהוא מתאר שם? כוח משיכה. כוח המשיכה. איך הוא עובד? אתם יודעים? הוא אומר שזה עובד, אבל איך זה עובד? איך הדבר הזה עובד? אתה יודע? מצוין. כל השאר שלא אמרו, לא, בסדר. אז זהו, אז אני במהלך, לא עכשיו, במהלך הסדנה אני הולך להיכנס לזה ולהסביר איך זה עובד, כדי שתוכלו להשתמש בזה, אוקיי? זה סוד, אבל סוד די גלוי. זה בנושא של נפוליאון היל וכל מה שקשור לקביעת יעדים, וכל מה שקשור לקבלת החלטות, שזה הבסיס. אני הולך להיכנס להסביר איך אנשים מקבלים החלטות, ועיקר ההרצאת הפתיחה, אני הולך לדבר על קבלת החלטות. ההרצאה עצמה היא עומדת בפני עצמה, זאת אומרת, מי שבא לפה כבר יקבל איזשהו סט כלים שיוכל להשתמש בו. כמובן שהוא יהיה מצומצם, ומי שירצה לקבל גם החלטות וגם להשתמש ביותר כלים, יקבל אותם בסדנה, אבל חלק מהדברים נקבל גם עכשיו. אז קצת עליי. אני בן 47, נשוי עם 3 ילדים. לפני די הרבה שנים גיליתי שהחלטות כבדות משקל אני מקבל ככה בקלות, והחלטות פשוטות אני מסתבך, חבל על הזמן, ולא הצלחתי להבין למה זה. התחלתי לחקור את זה, באמת קראתי הרבה חומר, בדקתי וגיליתי שני דברים. הייתי בהרצאות, כל מה שקראתי, כל ההרצאות שהייתי בהן, שמתי לב שברגע שאני יוצא מהרצאה, אני די שוכח את מה שהיה שם. זה דבר אחד. דבר שני, אני לא מצליח לקבל שום כלי שאומר לי, עכשיו בא לי איזושהי דילמה, איך אני מקבל את ההחלטה. אז התחלתי לפתח לאט לאט כלים, לבדוק מה עובד, מה לא עובד, ובאיזשהו שלב ראיתי שהכלים האלה מתחילים לתפוס. שיניתי אותם, התאמתי אותם, ראיתי שאני יכול להתאים את הכלים לבעיות שאני נתקל בהן, והשתמשתי בהם. ואז באיזשהו שלב הייתי מתחיל לזרוק טיפים לחברים, למשפחה, פה נעשה ככה, וראיתי שהעסק הזה גם תופס, אז החלטתי לפתח את זה,
מה שאתם הולכים לשמוע היום ובהמשך הסדנה זה כלים שפיתחתי וששמתי לב שהם עובדים ותוכלו להיעזר בהם במהלך החיים שלכם בכלל והעבודה בפרט. חוץ מזה, אני גם עם הרבה שנים בהייטק, הייתי מהנדס תוכנה באנגליה, צעיר יחסית, ועד מנהל של עשרות אנשים. באיזשהו שלב אספתי את העבודה כשכיר, והפכתי להיות עצמאי, יזם, סטארט-אפיסט. יש לי הרבה ניסיון בתחום הזה, שמשם הגיע החלק של קביעת יעדים. אז זה עלה. עכשיו, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נתרכז קצת יותר בקבלת החלטות, אני אתפור את זה קצת לחיפוש עבודה ולקידום העבודה שלכם, בכמה נקודות, אבל העיקר יהיה קבלת החלטות. אז אני רוצה לשאול אתכם, קרה לכם פעם שרציתם לעשות צעד לכיוון מסוים, או שרציתם לקחת אחריות על משהו, על מישהו, אבל פחדתם שלא תדעו מה לעשות? רציתם לקבל החלטה בנושא מסוים, אבל לא הייתם בטוחים, או שכבר קיבלתם החלטה, אבל לא הייתם בטוחים שהיא נכונה, ואם תשימו לב שכל מה שכתוב פה, יש פה איזה כמה מילים שמודגשות, אני לא יודע כמה רואים את זה על המסך, יש חששתם, פחדתם, לא בטוחים פעמיים. כל הדברים האלה, אנחנו ניתן תשובה כבר היום. אז יש בעיות של אנשים אחרים, לא אנשים שנמצאים כאן. אז אני רוצה להציג לכם בעיות של אנשים אחרים, זה לא שייך לאף אחד שפה. אנשים ששונאים להחליט, נתקעים בפני החלטה, מחליטים אבל לא שלמים עם ההחלטה שלהם, חוששים מהצד הראשון, לא לוקחים אחריות, והתשובה שאני רוצה לתת לכל הדברים האלה זה את מודל 4 השלבים שעליו נעבור. מודל 4 השלבים הוא הבסיס לתורת קבלת החלטות המעשית, זאת אומרת זה משהו שהוא מאוד מעשי. אני כן אתן לכם פה גם תיאוריה, גם ניתן לכם, תכף תראו קצת מאחורי הקלעים, אבל תכלס זה דברים שתוכלו להשתמש בהם, זה לא איזושהי הרצאה תיאורטית. תוכלו מחר או היום בערב לקחת את זה ולהשתמש בזה. התהליך הזה מפשט קבלת החלטות, הוא מתמקד, דיברנו על תהליך, הוא מתמקד בהלך הרוח ובאופן שאתם חושבים, לקראת החלקים יותר מתקדמים שבו, תכף אנחנו נראה את זה. הוא מעלה את היוזמה ואת הנכונות לקחת אחריות ומוריד את החשש. אז על התהליך, אני הולך עכשיו לעבור איתכם לתהליך שנקרא לו תהליך דואלי. מצד אחד, אני הולך לתאר לכם תהליך של קבלת החלטות, מה עובר לאדם כשהוא עומד בפני החלטה, איך האדם מקבל החלטה. בהתחלה שזה יקרה אתם תגידו וואלה, נכון, בעצם מה אתה אומר, אנחנו יודעים את זה, נכון, אני מתאר דברים שאתם מכירים, וזה יהיה מאוד מאוד פשוט. במקביל אני אתאר לכם את מאחורי הקלעים, את כל התהליך הפסיכולוגי שתומך בזה. עכשיו, למה זה חשוב? זה חשוב כי באיזשהו שלב העסק מפסיק להיות פשוט, ומתחיל להסתבך, ואז אני אסביר לכם למה אנשים מקבלים החלטה בצורה אחרת, או יותר נכון, איך אפשר לקבל החלטות נכונות, גם שהדברים נעשים פחות פשוטים. מאיפה אנחנו נתחיל? נתחיל, וזה קטע חשוב, שכל המידע הרלוונטי כבר ידוע לנו. אז עכשיו אנחנו נניח שהכל ידוע, בסדנה אנחנו חלק מהדברים נניח שהם לא ידועים ונראה איך אנחנו עושים את המידע. וכרגע אנחנו נניח שהכל ידוע, והדבר הנוסף זה שכל ישר, זאת אומרת, יכולים לקחת את מה שאני נותן לכם את הכלים ולהחליט שאפשר להדליק גפורים בתחנת דלק, אז לא, אי אפשר להדליק גפורים בתחנת דלק. אי אפשר לקחת כללים שפה, שאני מתאר פה ולהשתמש בהם בלי להפעיל שכל ישר, חייבים בכל זאת לחשוב, זה לא תחליף. אני אתרכז לסידור בארגון המידע. טוב, אז על מה ההרצאה? ההרצאה היא על מודל 4 השלבים, זה כבר אמרנו. המטרה, מבוא לסדנה, אני ארוץ על זה מהר, שיפור יכולת קבלת החלטות, שזה נותן לכם מלא מאוד דברים, נרוץ, הפגת חשש. זהו, מוכנים? נתחיל? זמן קצת ארוכה. אתם איתי. אז מודל 4 השלבים.
אוקיי, השלב הראשון, די טריוויאלי, האם נכון לקבל החלטה. אז אני רוצה לשאול את זה בצורה אחרת. מתי נכון לא להחליט? אוקיי? אז יש מצבים שהעניין ייפטר מעצמו. עדיף לא לקבל החלטה, ולתת לעניין להיפטר מעצמו. אוקיי? דוגמה מסוימת זה שיש סכסוך של ילדים, שילדים רבים, בדרך כלל עדיף לא להתערב. אשתי ואני החלטנו, לפני שלנו ילדים, שאנחנו נתערב רק אם הילדים יתחילו לריב עם מכות ואלימות, עד אז לא מתערבים. אוקיי? אחרי שנולדו ילדים, החלפנו את זה, שדרגנו את זה רק שיורד דם. אוקיי? כל עוד יורד דם, לא צריך להתערב. אז יש מצבים שאנחנו לא צריכים לקבל החלטה, אז הוא הצידה, העניין ייפטר מעצמו. דבר נוסף זה שאין את כל המידע, או שמידע נוסף יצטרף בקרוב. לדוגמה, יש לכם טיול בסוף שבוע, עכשיו פרמאי, אבל נגיד חודש אחורה, יש סיכוי שירד גשם. האם נכון לקבל את ההחלטה ביום ראשון או שני? עדיף לקבל את ההחלטה ביום רביעי, יודעים בדיוק מה התחזית, או תחזית יותר מדויקת, ואפשר לקבל החלטה יותר מושכלת, ועדיין זה מספיק זמן לפני. אוקיי, עוד מצב שלא כדאי לקבל החלטה זה שאני מעורר רגשית, זה לא מעורר, זה מעורר, סטימולייטד, אוקיי, שאני מאוד מאוד כועס, או מאוד מפחד, או מאוד מעורר יכול גם מבחינה מינית, או עוד דבר כזה. עדיף לא לקבל החלטה במצב הזה. דרך אגב, במפגש הרביעי, אני אדבר קצת על, זה נקרא החלטה אימפולסיבית, איך אנחנו נמנעים מקבלת החלטות, ואיך אנחנו צריכים לקבל החלטות במצבים כאלה. אז זה רק במפגש האחרון בסדנה. אוקיי? כאשר צריך זמן עיכול. אולי פה כדאי כן לתת תשובה ישר, אבל לפעמים קיבלנו איזושהי הצעה וצריך רגע לחשוב עליה, אם אפשר לחשוב עליה, עדיף לחשוב עליה. זכרו בהצעת עבודה שקיבלתי באנגליה, שאלתי אם אני יכול לתת תשובה מחר, אמרו לי כן, אז אמרתי אני אחשוב על זה, אוקיי? לא, אני יכול, אם הוא אמר לי לא, אתה צריך לתת תשובה עכשיו, הייתי נותן תשובה מיד, אבל הוא אמר לי שאני יכול לחשוב על זה, אני שריין אותי, אז שווה לישון על זה לילה. אם אפשר, שווה. שורה התחתונה. כאן. זה מה שאנחנו עוד נדבר עליו הרבה. כאשר מחיר אי קבלת ההחלטה, קטן עם מחיר ההחלטה. אוקיי, אנחנו נדבר הרבה על מחיר ההחלטה. יש מחיר ההחלטה ויש גם מחיר לאי קבלת ההחלטה. אוקיי, שני דברים שאנחנו נתייחס אליהם. כאשר מחיר אי קבלת ההחלטה יותר קטן, עדיף לא לקבל החלטה. אז מה זה המחיר של אי קבלת החלטה? קודם כל, נושא ההחלטה עלול להחליף. אם יש לי כאב בשן, אני יכול להחליט כן ללכת, לא ללכת, כן ללכת, לא ללכת, עד שאני מחליט, במקום סתימה וטיפול שורש. אוקיי? זאת כוונה. עולם הבא יכול להשתנות. לדוגמה, יש משחק של מכבי נגד מכבי תל אביב, בית"ר ירושלים, כל תל אביב, ואני מתלבט אם ללכת ליציע ג' או ליציע 13. יציע 13 יותר סולידי, יותר נחמד, יציע ג' זה כל החוויה האנתרופולוגית, כאילו קצת משוגעים, אבל יותר שמח. אני מתלבט, באיזשהו שלב אני מחליט, טוב, החלטתי משהו זה, ואז נלך ולא נשארו כרטיסים, אוקיי? אז עולם הבא יכול להשתנות, מישהו אחר יכול להחליט בשבילנו, כן? כשהולכים לעבודה, אז שואלים אם אתם רוצים פנסיה או ביטוח מנהלים, וכמובן שאין לכם מושג, זאת אומרת, לכם יש מושג, לאלה מהדוגמה אין מושג אם זה פנסיה או ביטוח מנהלים, מה צריך להגיד, ואז המעסיק חייב להחליט, להפריש את כספי הפיצויים שלו או לפנסיה או לביטוח מנהלים. אם אתם לא תגידו, אז הוא ייתן, למי ייתן להחליט? לסוכן הביטוח. מה סוכן הביטוח יחליט? מה שטוב לכם, נכון? ברור. הוא יחליט מה שטוב לו, מה שיקבל יותר עמלה. אז אתם יכולים לא לקבל החלטה, אבל יש לזה מחיר. זאת נקודה חשובה, שמישהו אחר תלוי בהחלטה שלכם. זה לפעמים משהו, תזכרו את התינוק הזה, החמוד שתלוי פה בארסף. יש הרבה פעמים מצב שבו מישהו תלוי בהחלטה שלכם ואתם לא יודעים את זה. אתם חושבים שאתם יכולים לא לקבל החלטה, אבל מישהו אחר מחכה למוצא פיכם,
ושני דברים קורים. א', מי שתלוי בכם מתוסכל, מחכה ומתוסכל, והדבר השני, שהשם שלכם נפגע, בלי שאתם יודעים. בדרך כלל גם לא יגיד לכם את זה. אוקיי? אז אם אתם חושבים שיש לכם זמן, יש לזה מחיר אם אתם לא מקבלים החלטה. פשוט כדאי לדעת. ולפעמים פשוט אי אפשר לא להחליט. דוגמה, מה ללבוש. אם אני צריך לצאת מהבית, אין לי מה ללבוש, אבל אני חייב ללבוש משהו, אני לא יכול לא ללבוש שום דבר. ומשהו בהרצאה שנתתי חודש אחרי הבחירות, מישהי סיפרה לי שהתלבטה בין שתי מפלגות, והתלבטה ונכנסה מאחורי הפרגוד, ועדיין התלבטה, ועד שהיא שמעה שיעולים עצבניים מאחורי הבא בתור, הייתה חייבת לי, אי אפשר לא לבחור, אוקיי? אז לפעמים באמת אי אפשר לא לבחור. אוקיי, אז עדיין בשלב אחד, נגיד, החלטנו שאנחנו מקבלים החלטה, אז נשאל מה זאת החלטה, שיודע מה זאת החלטה. סט של פעולות. לקחת אחריות. יש בזה... נסה לתוקף של שבר. בחירה בין כמה... יפה. אז ההגדרה בפסיכולוגיה אומרים שאין הבדל, כמעט ואין הבדל בין החלטה לבין בחירה בין אפשרויות. אוקיי? זאת הגדרה, וגם בתורת קבלת החלטות המעשית, ההגדרה של החלטה זה בחירה בין אפשרויות. ההגדרה המילונית היא טיפה שונה, אני לא אכנס אליה עכשיו כי פחות חשובה. אם אנחנו בוחרים בין אפשרויות, נשאל כמה אפשרויות. 3. יותר מאחת זה יפה. שוב, התיאוריה אומרת שמעל 8 אפשרויות האדם הולך לאיבוד, אני אומר שהוא הולך לאיבוד הרבה לפני 8 אפשרויות. למעשה, את כל מה שאני הולך לדבר עליו זה בחירה בין 2 אפשרויות. אפשר להרחיב את זה ל3, אפילו 4 אפשרויות, בלי לשנות כמעט שום דבר. אז נשאר ב2 אפשרויות, זה די פשוט. יש 2 צורות שהן לא שונות בהרבה. אחד, שאני בוחר בין אפשרות א' לאפשרות ב', לדוגמה, תה או קפה. אוקיי? מאוד פשוט. מה התשובה? והאפשרות שנייה, אז האם לקיים את האפשרות של הפרק או לא, ופה האם לצאת לבית קפה הערב או לא. אוקיי? האם לעשות משהו או לא. יש 2 אפשרויות. אז איך מקבלים החלטה? אוקיי? יש טבלה שנקראת שיקולים ומשקלים שהיא מאוד יסודית ומורכבת, ואני לא הולך להתייחס אליה פה. אם תרצו בסדנה עצמה אני יכול להיכנס אליה. היא מאוד מאוד יסודית ונותנת החלטה מאוד מושכלת. הבעיה היא שאף אחד לא משתמש בה, אני מכיר בן אדם אחד שהשתמש בה. השתמש בה? כל הכבוד. מכיר 2 אנשים שהשתמשו בה. רוב האנשים פשוט לא משתמשים בה, אבל זאת הדרך הכי נכונה. אני לא אכנס לזה עכשיו, אתייחס לזה בסוף אם תרצו. אפשר גם, יש לי פה שקפים, אבל אני לא הולך להתייחס אליהם. מי שירצה, בסוף אפשר להיכנס. אז השלב השני זה קבלת החלטה בפועל. זאת אומרת, אני קודם כל מעריך האם אני צריך לקבל החלטה עכשיו כן או לא, שזה שלב אחד. והדבר השני, זה אני עושה חישוב מהיר של רווח והפסד, או משתמש בטבלה, מריץ, מה שנקרא את המשקלים הגבוהים בראש, ובוחר באפשרות, אני נראית כמועדפת בבירור. מאוד פשוט, כולם מקבלים ככה החלטה, לא אמרתי יותר מדי פה, זה התהליך שבעצם עובר לנו בראש, האם לקבל את ההחלטה עכשיו, ואחרי זה רווח והפסד, מקבלים החלטה. השאלה היא, מה קורה אם אין אפשרות מועדפת בבירור? אוקיי? עשיתי שיקול קצת ולא הגעתי למשהו, אז זה מתחיל מעניין. עכשיו אני הולך לשאול אתכם, לעשות איזשהו פסק זמן, לשאול אתכם שאלה מעניינת. תגיד שמישהו חותך אותי בכביש. איך אני צריך להגיד? מה אפשרויות? מה...
או מישהו מנסה להיכנס, מנסה לחתוך אותי, בוא נשאל את זה ככה. לתת לו להיכנס, או נשאל את זה, לתת לו להיכנס, או... מתחשב בתינוק בבית, אל תגיד. מה אתה? מתחשב בתינוק ושיש לך בבית, אל תגיד. אל תגיד, או תתן לו להיכנס, אוקיי? מישהו חושב אחרת? תן לו להיכנס, אל תיכנס. יפה. אז עכשיו אני אשאל אתכם שאלה כזאת. בואו נלך עם מי שלא נותן להיכנס. יש אנשים שלא נותנים להיכנס, אוקיי? לא פה, גם פה. יש אנשים. עכשיו אני רוצה לשאול, אמרנו שיקולי רווח והפסד. מישהו שלא נותן למישהו להיכנס, מישהו ממש נלחם ולא נותן להיכנס. מה הוא מרוויח? מה הוא מרוויח? הוא מקבל החלטה לא לתת למישהו להיכנס, ואני שואל מה הוא מרוויח. מרגיש שהוא כביכול לעצב פרייר. שהוא לא הרוויח על חשבונו. שבעצם זה לא נכון. לא, מה הרווח שלו? מה הוא מרוויח? חושב כבוד, עליונות. עוד שנייה בקמיש. הרווח שלו יהיה הפסד. מה? הרווח שלו יהיה הפסד. או, יפה. זו תשובה שציפיתי לשמוע. יש הבדל עצום, אני רק אדבר על זה, בין רווח לבין לא להפסיד. אוקיי? וזה משהו שאני ארצה להתייחס עליו הרבה. יש הבדל גדול, ואני שואל מה הרווח, לא מה הוא לא מפסיד, אלא מה הוא מרוויח. אוקיי? אז מה הוא מרוויח? יש אספקטים לפעמים שנכנסים לך לנתיב, זה מחייב אותך לבלום ולעשות פעולות שמסכנות אותך מבחינה בטיחותית. יש הרבה תרחישים, אבל אם אנחנו מתייחסים לפחות לתרחיש אחד שהוא עלול לסכן אותך בטיחותית, הוא מרוויח ביטחון אישי. אוקיי, אבל שוב פעם, זה לא מה שאתה מרוויח, אלא משהו שאתה מונע ההפסד שלך. סיכון זה איזשהו הפסד שלך, אוקיי? השאלה, מה הוא מרוויח? מה הוא רווח והפסד? מה הוא מרוויח? רווח, כמובן רווח חומרי. לא, רווח יכול להיות גם מרגשתי. אני שואל, אם הוא רואה שמישהו יחזר, אומר לו... ניצחון, הוא מרגיש ניצחון. והאם הוא נמצא במצב יותר טוב, כאילו הרוויח לפני שזה? האם נגיד הוא אומר, טוב, זה אידיוט, אני לוחץ על הברקס, מסתכל במראה שאף אחד לא נכנס במאחור, לוחץ על הברקס, אני אומר להיכנס, הוא אומר, זה אידיוט, אני אומר, ירגיש יותר טוב או פחות טוב? שאלה אם הוא שלם. הוא שלם. אז... מרגיש שהוא ביטל. זה לא חשוב מי הבן אדם, אני יכולה להגיד לך שהרבה פעמים נותנת להיכנס, אני לוחצת על הגז. כאילו מישהו שמעצבן אותי, זה יום רע, אני ממהרת, אני עושה שיקול, האם שווה לי יותר, פחות, כאילו את התחושה של יאללה סבבה, לעומת התחושה של קדימה, אני צריכה את המקום הזה, תכנס לי. אם עצרת, אתה מרגיש שביטרת. יש לך תחושה שנתת שזידה טובה, ביטרת. אוקיי, אם יפה. אתה אומר לא ביטרתי, אני עמדתי על שלי, אז אני רוצה לקחת כל מה שאמרתם ולהגיד, אתם יכולים להתווכח איתי, אבל ככה אני רואה את זה שבעצם אני לא מרוויח משהו ואני יכול לא להפסיד, זה מה שאתה אמרת. ובעצם אני יכול להגיד שיש החלטות שאין לי בהן רווח. מה יש לי בהן? יש לי בהן אי הפסד, אוקיי? עכשיו, והתשובה הזאת היא לשאלה מה עושים, אין אפשרות מועדפת בבירור. זאת אומרת, נשלב את מחיר ההפסד או מחיר הטעות, תכף נראה את ההבדל מהשניים בהחלטה שלנו. אוקיי? ואז אני שואל, למה לשלב את מחיר ההפסד? אז התשובה היא, בעצם שתי תשובות. קודם כל, וזה הדבר הראשון שהאדם שונא הפסד. קודם כל, לפני שהוא חושב מה הוא ירוויח, הוא רוצה לראות שהוא לא מפסיד. ככה המוח שלנו עובד, אוקיי? וזה, אם מישהו נכנס, אני קודם כל מפסיד. אולי מפסיד מעט, אבל לא מגיע לזה. אז זה בעצם אנחנו קודם כל שמים את אי הפסד לפני החשיבה על הרווח. ותכף נראה דוגמאות קצת יותר ברורות לזה שלא תמיד יש רווח. יש החלטות שאין לנו בהן רווח, אוקיי? אני אכנס על הקטע של רווח מול אי הפסד. אז ברגע שאין לנו אפשרות מועדפת בבירור, אנחנו עוברים לשלב 3, שזה החלטה על פי מחיר ההפסד. אז בואו נתאר את המצב הבא. יש לנו נגיד סרט, אנחנו צריכים ללהק שתי שחקניות, תפקיד ראשי, תפקיד משני, יש לנו שתי מועמדות מוכשרות שיכולות למלא שני התפקידים. אוקיי? עכשיו, גל גדות מוכנה לעשות את שני התפקידים, מצד שני, השחקנית השנייה, בר רפאלי, מוכנה לעשות רק את התפקיד הראשי. אז מה אנחנו עושים? אנחנו עושים טבלה כזאת,
שמה שהיא אומרת, יש לנו שתי אפשרויות. בעצם אנחנו בוחרים את התפקיד הראשי, או בר רפאלי או גלגדות. הרווח הוא זהה, כי אנחנו מניחים שהשחקניות שתיהן מוכשרות במידה שווה פחות או יותר, אבל יש לנו הבדל בהפסד. אוקיי? כי אם בר רפאלי בתפקיד הראשי, אז גלגדות בתפקיד המשני. בעצם יש לנו שתי השחקניות שרצינו בסרט. ואם גלגדות בתפקיד הראשי, אז בר רפאלי לא בסרט. ואז, אם אני רוצה ללהק את שתי השחקניות, ואני צריך לקבל החלטה מי בתפקיד הראשי ובתפקיד המשני, ככה אני חושב. אוקיי? אז אני יודע מה אתם אומרים, לקח דוגמה סקסית וזה, סתם תמונות, נכון? סתם שמתי תמונות, וזה משהו מאוד תיאורטי. אז בואו נחליף את השחקניות בשחקנים, נשנה טיפה את הזה, אבל הטבלה תהיה אותו דבר. וככה בחרו את הרמטכ"ל הנוכחי. אלה השיקולים. אוקיי, אחרי כל מה שהיה עם גלנט, בדיוק, אתם רואים אותו דבר, תחליפו את גנץ בבר רפאלי וזה יכול להיות בגלגדות, וזה בדיוק מערכת השיקולים, שניהם מוכשרים, ואם היו בוחרים באייזנקוט, גנץ היה עוזב, למעשה הוא לא היה עוזב, כי הוא כבר עזב את צה"ל, הוא חזר, אבל לא משנה, בעצם גנץ לא היה בתפקיד. אז זה החלטה על פי מחיר ההפסד, אוקיי? הרווח זהה, ואני מחליט לפי ההפסד. מחיר ההפסד. לפי מחיר ההפסד. שאלות? אוקיי, משהו מאוד... כל חצה, לא היה עמד נגיד סגן המנכ"ל שלו, צריכים להחזיר מישהו לדרישה? אלה שני אנשים שהתמודדו באותם... היה בן אדם שלישי, שהיה סיפור, לא ניכנס לזה, זה לא שייך להחלטות האלה, יצא הצידה, ואז היו את שני אלה, וכך קיבלו את ההחלטה. יכול להיות שאם לא היה את כל הפיאסקו, היו מביאים עוד אנשים, אבל ככה התקבלה ההחלטה. החלטה על מחיר הטעות די דומה, יש פה הבדל, תכף אני אעמוד עליו. וניקח איזושהי דוגמה קצת פחות דרמטית, יותר פשוטה. יש סיכוי לגשם, אני הולך לצאת מהבית, ואז השאלה היא, האם לקחת מטריה או לא לקחת מטריה. זה טיפה שונה, הטבלה, יש בעצם איזשהו מאורע עתידי, שיכול להיות שהוא יקרה ויכול להיות שהוא לא יקרה, ויש את התגובה שלנו, לקחת מטריה או לא לקחת מטריה, והרווח וההפסד הם בצורה מוצלבת, אוקיי? זאת אומרת, אם ירד גשם ולקחנו מטריה, זה רווח, והרווח פה הוא 0, אוקיי? אי אפשר להגיד לא נרטבנו כרווח, כי אנחנו שמים את הנרטבנו בהפסד, אוקיי? אי אפשר לשים אותו בשני המקומות, וזה אומר שאם אנחנו לא נרטבים, זה כמו שאנחנו עכשיו, שאנחנו לא רטובים, נכון? אז אם לקחנו מטריה, בעצם לא השתנה המצב שלנו. הרווח פה הוא 0, וכנ"ל הסיפור של לא ירד גשם, אז אם לא לקחנו מטריה, לא השתנה המצב שלנו, לקחנו מטריה, אז שכרנו מטריה לחינם. שזה עכשיו כל אחד יעריך, יקבל את ההחלטה לפי מחיר ההפסד שלו. עדיין החלטה לפי מחיר הטעות, אבל בסוף שקבלו את ההחלטה, החלטה לפי מחיר ההפסד. אני מאשית לא אכפת לי לספור, שונא להירטב. אז אני אקח מטריה תמיד. יש כאלה שלא מוכנים לספור, הרבה אומרים, אני קצת ארטב, אני אעמוד בצד וזה, מחכה שהגשם ייפסק. בישראל זה לא אנגליה, לא יורד גשם כל הזמן. ומקבלים את ההחלטה בדיוק לפי הטבלה הזאת. הטבלה הזאת עושים אותה בראש, אני פשוט שם אותה כדי שהיא תהיה ברורה. איזשהו כלי שעוזר לקבל החלטה, בעיקר על פי מחיר הטעות, נקרא תוכנית ב', נעשה את זה, נראה כמה זמן יש לנו. יש לנו עוד כמה דקות. נעשה את זה די מהר. התוכנית תיכנס לפעולה בהנחה שמה שתכננו לא יעבוד, אוקיי? התוכנית היא פחות טובה והיא מקטינה את ההפסד. אני אתן שתי דוגמאות. דוגמה של טיול שנתי. הבת שלי הייתה צריכה לצאת לטיול של הצופים והיה סיכוי לגשם, ובתוכנית שלהם היה לישון תחת כיפת השמיים. שוב פעם, יש החלטה אם לצאת לטיול או לא לצאת לטיול. אם ירד גשם בשטח, אז קצת מטריה לא ממש עוזרת. התוכנית ב' שלהם הייתה שאם ירד גשם ישנו באולם הספורט של כפר ורדים.
ואז ברגע שיש תוכנית ב' אפשר לקבל את ההחלטה, היא מקטינה את ההפסד, זה פחות נוח, כי צריך לשים את כולם על האוטובוסים ולנסוע לכפר ורדים, זה זז מהפעם של המסלול, אבל זה מאפשר לקבל את ההחלטה לצאת לטיול. וזה אכן מה שקרה. דבר נוסף, יכול להיות מעיל גשם דק במקום מטריה. זה לא שוקל הרבה, אבל זה נותן פתרון. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה לשאול אם מלצר שואל אותנו מה אנחנו רוצים עם מנה ראשונה, מרק או סלט? מה אומרים? תלוי מה עולה יותר. לא. אם אתה מקבל את הנזיק, בעסקית. כל המודל מאיפה בא... אני סתם, אחד רוצה ואחד בדיאטה, השני לא אוהב מרק, אתה יודע, כל אחד יש לו את העולם שלו, את המקום שלו, את קבל החלטה... ההחלטה במשהו שמשרת את המטרות שלו. כל אחד עם מטרות אחרות. זה קיץ, זה חורף. אוקיי, אז בואו נעשה לכם את זה יותר פשוט. הדוגמה הזאת היא פשוט מאיזושהי מסעדה שעבדתי באלביט, היו אוכלים במסעדות, אחת המסעדות שם, זו המנה הראשונה בעסקית שלהם, סלט או מרק, מרק מאוד טעים, סלט מאוד טעים, יש או שחורף, אבל לא קר מדי, או שיש מיזוג וזה, הכל מאוזן. ואני גם רוצה מרק וגם רוצה סלט ולא יודע מה להחליט. אוקיי? אז בעצם... אני אומר לך להזמין סלט, לא תיקח מרק. אבל אז עוד כסף. עוד שקל שעיים בשביל הנעת תרופה. ומה עם המנה העיקרית? רגע. אולי יש סלט באמת במנה העיקרית? אז בעצם כל מה שדיברתי עד עכשיו, צריך לקבל החלטה, כן? נכון? צריך לקבל החלטה, כי אחרת מלצר שואל מרק או סלט, אם אני לא עונה, אני לא אקבל לא את זה ולא את זה, כדאי שאני אקבל החלטה. שיקולים של רווח והפסד, אין לי שמץ של מושג מה לעשות עם זה, ואז מחיר ההפסד, אני אוכל לסלט, אני לא אקבל מרק, אוכל מרק. נראה קיצור. כל תיאוריות מכל הודעה חדשה ותשובה תכלס למשהו שאלה פשוטה, אין. אמרתי לכם שאני התחלתי בזה ששאלות כבדות הייתי מחליט ככה, שאלות פשוטות הייתי מתככה בזמן. אז זה אחת מהשאלות שהייתי מתככה. איפה אנחנו נראה מה עושים עם זה. אז אני עכשיו רוצה לעשות איזשהו פסק זמן, ותכף נעשה את זה 10 דקות הפסקה, אבל לפני זה אני רוצה לדבר קצת על הסדנה, עכשיו אנחנו באמצע הרצאה, רגע הסדנה. הסדנה הולכת להיות שילוב של שני תחומים, אמרתי קבלת החלטות וקביעת יעדים, שהם תחומים שבעיניי מאוד משתלבים, ובהרבה קורסים, סדנות שעברתי, מתרכזים בקביעת יעדים ולא נכנסים לקבלת החלטות, למרות שזה דברים שהם משולבים אחד בשני ויכולים לעזור כל תחום לצד השני. זה הרבה לימוד ואימון עצמי, זאת אומרת, עכשיו זה הרצאה, כי זה הרצאת חשיפה, אבל בסדנה עצמה אנחנו חלק מהזמן נעשה עבודה שכל אחד יעשה עם עצמו, כדי שתפיקו את מה שטוב לכם ומה שמתאים לכם. אני אעבוד במקביל שני דברים, אחד זה לשנות את ההלך רוח, ותכף אנחנו, עד עכשיו עוד לא שמיתי לכם את הצורת חשיבה, תכף אנחנו נגיע לזה, ובסדנה אני אמשיך בזה. ביחד עם זה אני נותן לכם כלים מעשיים שתוכלו להשתמש בהם. אוקיי? זה לא רק משהו תיאורטי מחשבתי, אלא גם דברים מעשיים שתוכלו להשתמש בהם. וזה מתאים לכל הדברים שרשומים פה, גם זה עבודה נוכחית, וגם זה שינויים שאנחנו רוצים לעשות בעבודה. נתייחס לכל הדברים. אני אעבור בקצרה על המפגשים של הסדנה. מפגש ראשון יהיה קביעת יעדים. אנחנו נשים בצד, לא לגמרי, אבל כמעט לגמרי, את כל הנושא של קבלת החלטות, ונתייחס לקביעת יעדים. איך אני יודע מה אני רוצה, איך אני קובע את היעדים, איזה יעדים יהיה לי קל להשיג אותם, איך אני גורם לעצמי להשיג את היעדים האלה. אוקיי? יש כמה עקרונות שכדאי להשתמש בהם כדי להפיק
התועלת מקביעת היעדים האלה. מפגש שני יתייחס להטיות החלטה, אני אדבר אחרי זה, בסוף אני אדבר עוד פעם קצת יותר בפירוט מה זה הטיית החלטה, ואיך אנחנו יכולים להיעזר בהטיית החלטה לטובתנו, למרות שזה משהו שפוגע לנו בשיפוט. במפגש השלישי אנחנו נתייחס לפתרון בעיה, פתרון בעיה במובן של קבלת החלטות, אני מדבר על זה שוב פעם בסוף, ניצול הזדמנויות והתמודדות עם פחד. מפגש רביעי מתייחס לרגש, שכל, השילוב ביניהם, איך נעזרים ומה מפריע, שרוב הדברים שאני למדתי שמלמדים לא ממש מדויק, נושא של הרגש ושכל בקבלת החלטות. לא יודע אם מישהו שמע ביטויים כמו הרגש מחליט והשכל מצדיק, שמעתם את זה? זה לא נכון, זה נכון במקרים מאוד ספציפיים, נתייחס אליהם. איפה האגו מפריע לנו? קצת על החלטות אינקלוסיביות, שאמרתי שאנחנו נתייחס לזה, ואינטואיציה, אנחנו משתמשים באינטואיציה בקבלת החלטות. שאלות? בואו נעשה 10 דקות הפסקה, שלב 4. אוקיי? שלב 3, אנחנו נתקענו שם עם הסלט והמרק. שלב 4 זה אומר להחליט ולהיות שלם בהחלטה, ואמרנו מרק או סלט. כן, זה ממש העיצוב האמנותי המדהים שלי, סלחו לי. אז אני רוצה לספר לכם על חבר שלי ועל איזושהי בחירה שהוא עשה או לא עשה, בסוף עשה. הייתה לו חברה, זה פעם לפני די הרבה שנים, הייתה לו חברה די הרבה זמן. ואני, יש לי קצת דם פולני זורם ברוקאי, אז הלכתי לחברה שלו, אמרתי לה, נו. אז היא אמרה לי, בכלל לא החלטה שלי, מבחינתי מחר בבוקר, זה הוא עם השטויות שלו, וזה חבר שלך, לא? אמרתי, אוקיי, הבנתי. הלכתי ושאלתי אותו, נו, הוא התחיל לספר לי כל מיני סיפורים וזה, מה שאני הבנתי זה שהוא בעצם, פה זה מפחד מהתחייבות, או לא רוצה לסגור אופציות, או כל מיני דברים בסגנון הזה. אז סיפרתי לו את הסיפור הבא, סיפור ששמעתי, קראתי משהו באינטרנט, אני כבר לא, באמת ניסיתי לשחזר את זה אחרי זה, ולא מצאתי, על מישהי שסיפרה על בעלה. בעלה היה מנהל מאוד מצליח, ואמרה, אני הולך איתו למסעדה, הוא מגיע מתיישבים למסעדה, והמלצר שואל, מה אתה רוצה למנה ראשונה, מרק או סלט? הבן אדם נתקע. עכשיו, דיבר מנהל מצליח, לקבל החלטות בעבודה שהן הרות גורל או משמעויות כספיות מאוד גדולות, אפילו עם השפעה על אנשים, אנשים יכולים להיפגע או להרוויח מהחלטות שלהם. קורא להגיד הזאת. והוא מקבל את זה ככה, בלי עיני דפף, וכשמגיע למסעדה, מרק או סלט, נתקע. והיא חשבה, היא לא הבינה למה, זה די דומה למה שאני הגעתי לקבלת החלטות מההתחלה, ובאיזשהו שלב נפל לאסימון. בכל ההחלטות שלו בעבודה הוא חושב מה הוא מרוויח. וכשהוא מסתכל על הסלט או המרק, הוא חושב מה הוא מפסיד. אוקיי? סיפרתי את זה לאותו חבר, ואחרי כמה ימים הכריזו על זמן חתונה, והתחתנו וכולי וכולי. היה לפני באמת הרבה זמן. אז מה אנחנו רוצים ללמוד מהסיפור הזה? יש פה כמה מסקנות. אחד, כל בחירה זה סוג של פשרה. אוקיי? זוכרים שדיברנו בהתחלה על מחיר ההחלטה? בכל רגע ברגע שאנחנו נבחר, שנקבל החלטה, אנחנו משלמים מחיר. מיד. בחרתי מה שאני משלם מחיר. אבל אם אתם זוכרים גם, אם אנחנו לא מחליטים, אנחנו משלמים מחיר. נכון? מה שנקרא מחיר אי קבלת ההחלטה. או האפשרות שבה לא בחרתי. אני אומר, אם לכל דבר יש מחיר, אז בשביל מה להתרכז במחיר? למה להתרכז בהפסד או במחיר? בואו נתרכז על מה שנרגיע. הגיוני, לא? יש פה איזושהי סתירה, לא? ממש בן אדם קודם כל, בשלב השלישי, חושב מה הוא מפסיד. איך זה מתיישב? עם שום רעיון?
אז ככה, בואו נראה מה עשינו עד עכשיו. הגענו למסקנה שצריך לקבל החלטה ולא לדחות אותה, אוקיי? מאיזושהי סיבה שהיא לא משנה. הרצנו את הרווח והפסד או הטבלת שיקולים ומשקלים, בדקנו איזושהי אפשרות שמתבלטת בבירור, כן מצאנו, לא מצאנו, שילבנו את מחיר ההפסד או מחיר הטעות. עשינו את כל הדברים האלה ולא קיבלנו אפשרות מועדפת. כל מה שעשינו לא יכול לתת לנו החלטה אם זה סלט או מה. עכשיו, זה חשוב. האדם אמרנו שונא הפסד, ולכן תמיד אנחנו עוברים על ההפסד לפני הרווח. לא משנה מה אני אגיד לכם, זה עובר בראש לכל אחד ואחד מאיתנו. בהחלטה, זה יכול להיות שזה יעבור מהר, אבל קודם כל אנחנו נבדוק את ההפסד. אוקיי? למה זה חשוב? זה חשוב, כי אם נגיד לא הייתי בודק את ההפסד, הייתי רק מתייחס לרווח, למשל מניה, הייתי מסתכל עליה ואומר, מה אני מרוויח? יכול להרוויח המון, ואז כן, אבל גם יכול להפסיד, אוקיי? אז יש פה אלמנט של הימור, אז לא. אנחנו עוברים שלב שלב, כל 4 השלבים, כל 3 השלבים, ואנחנו עוברים לשלב 4, שבו אנחנו מתרכזים. אוקיי? שניכנס לזה, שבו אנחנו מתרכזים רק ברווח, עוברים לפני זה בשלב 3, שבו אנחנו בודקים את ההפסד, וההפסד הוא זהה פחות או יותר. אם ההפסד לא יהיה זהה, אנחנו נבחר באפשרות שההפסד בה הוא מינימלי. זה יקרה, לא צריך ללמוד וללכת לסדנות וזה, זה יקרה אוטומטית, אוקיי? אבל כרגע אנחנו מתרכזים בהפסד. ואם ההפסד שווה, אז המצב הוא כזה. באי החלטה, או בכל אחד מהאפשרויות, מה שלא נעשה, איך שלא נחליט, יהיה לנו הפסד. אוקיי? אם לא נחליט, יהיה לנו הפסד כפול, עם אפשרות א' נפסיד לאפשרות ב', נבחר באפשרות ב', נפסיד לאפשרות א'. זאת אומרת, ההפסד הוא עובדה קיימת, ולא תלוי בהחלטה שלנו. נגיד את זה עוד פעם. במצב כזה, בשלב הבא, ההפסד הוא עובדה קיימת, ולא תלוי בהחלטה שלנו. זה לא נכון בכל התהליך שעברנו עכשיו, זה נכון עכשיו. ועכשיו אני קצת מנסה לעשות איזשהו סוויץ' בראש. אוקיי? אתם איתי? ואם זה המצב, אז למה להתמקד? עכשיו, ההחלטה לא להתמקד בהפסד רק אחרי שעברתי את כל השלבים, וכן התמקדתי בו, וראיתי שההפסד שווה, ואז אני עושה סוויץ' ולא מתמקד. אפשר... כן. בדוגמה שנתת, שהיית צריך להחליט ברעיון עבודה, או לקבל את העבודה, או ללכת לרעיון השני. אז יכולת להפסיד, אם היית... בוא, אני אגיע לזה, אבל כרגע אני רוצה רגע להמשיך עם הדבר הזה, להתייחס לזה שם, בסדר? זה שההפסד לא תלוי בהחלטה שלי, זה לא אומר שאין הפסד. יש הפסד, הוא לא ייעלם, הוא צריך לטפל בו. אבל רק אחרי שנחליט. אוקיי? זה נקרא מחיר ההחלטה. ואם אני מתמקד בהפסד לפני שאני מקבל את ההחלטה, הוא מפריע לי, הוא לא עוזר. זה חשוב. אני צריך לקבל את ההחלטה. קיבלת החלטה להמשיך בגלל משהו. קיבלת החלטה יפה ולפו לך אותה. והנקודה הזאת היא חשובה. אני קודם כל מתרכז רק ברווח, מקבל את ההחלטה ואז מתמודד עם ההפסד. אוקיי, דרך אנחנו נתייחס לכמה דוגמאות ונראה איך זה קורה. אבל אתה אמור לפני זה כן לדעת מה ההפסד לפני נכון. השאלות שלך כדי לדעת אם אתה יכול להתמודד איתו. נכון. אנחנו שוקלים, בשלב 3 אנחנו שוקלים את ההפסד, נכון? אמרנו, זה שלב קודם. לא כדי להגיע לשלב 4 לפני שעברנו לשלב 3, וזה אני מחלק את זה לשלבים. עכשיו, חלוקה שלבים היא קצת מתודית, לפעמים זה רץ נורא מהר, אבל לא כדאי לקפוץ, שוב פעם, סיפור של המניה. החליט שאני משקיע במניה כי וואו, כי אני יכול להרוויח, אני מתמקד רק ברווח, הייתי בארצה, אמרו להתמקד רק ברווח, מתמקד רק ברווח, ואז אתה יכול להפסיד, אבל ההפסד לא שווה גם שתי אפשרויות. אם לא תקנה את המניה, לא תפסיד. אוקיי? אז זה משהו אחר.
בקטע הזה צריך להתמקד רק ברווח. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו על נהגי מרוץ. נהגי מרוץ עשו איזשהו מחקר על התכונות שלהם, חוץ מזה שהם יודעים לנהוג יותר טוב מכל אחד מאיתנו, ממני, לגביכם, יש להם עוד תכונה שמאפשרת להם להיות נהגי מרוץ. הם כל פעם חושבים רק מי ההווה וכיוון העתיד. לא מתייחסים לעבר בכלל. זאת אומרת, אם הם עוברים ומשפשפים רכב, ששפו רכב, נגמר, זה בעבר, עכשיו הם חושבים רק על העתיד. אוקיי? הם לא מתייחסים לעבר. אבל אם אני שפשף רכב, יתייסר בזה שבוע קדימה, אוקיי? נהגי מרוץ לא. ואז מאפשר להם רק להתמקד בעתיד. כשאנחנו בשלב 4 חושבים, שוקלים את האפשרויות שלנו, צריך רק להתמקד ברווח, כמו נהגי מרוץ, ממש בצורה מאוד, אפילו הייתי אומר קיצונית. יש עוד דבר, אני לא יודע אם מישהו שמע, שנקרא TDCS, ידעתי פעם את הראשי תיבות, גירוי משהו, זה הפעלה של שדה אלקטרומגנטי על הראש, שמאפשר לאנשים לא להתמקד, דומה מאוד למכונות מרוץ, לא להתמקד בדברים שהם שוליים או שלא חשובים. ואז רק מתמקדים, אנשים שעוברים את זה מתמקדים רק ברווח. הם יכולים לקבל החלטות בקלות, ניסיון מעניין. אותו דבר כמו נהגי מרוץ. ברגע שאני מתמקד רק ברווח מההחלטה, אני מקבל החלטה מאוד מהירה ונחרצת. תכף אני אסביר גם למה, תכף את ההסבר הפסיכולוגי שעומד מאחורי זה. בינתיים אני מתייחס רק לאיך אני מקבל החלטה. אוקיי? אנשים שמסוגלים שאומרים, וואו, זה מקבל החלטות בצורה טובה, זה מה שהם עושים. ברגע שהם מזהים שההפסד שווה, מתעלמים מההפסד לגמרי, מתייחסים רק לרווח. זה לא מה שהם, אחרי שקוראים את ההחלטה, לא מתייחסים להפסד. מתייחסים, צריך לשלם, יש מחיר, צריך להתמודד איתו. אבל בנקודת ההחלטה מתמקדים רק ברווח. ההחלטה היא מהירה ונחרצת, ומי שמתמקד בהפסד, מי שבשלב 3 חושב על ההפסד, ואז רואה שההפסד שווה וממשיך עם זה שלב 4, תכף אנחנו נראה איך אנחנו מזהים את זה, פשוט נתקע. החלטה מוססת ואיטית ונוטה להשתנות. למה? אוקיי, זה לא פה, זה אחרי זה, אחרי זה נדבר על למה זה, שאני אדבר על זיגזוג. אוקיי, מה הדבר, מה יש לנו מבחינה פסיכולוגית שעוזר לנו או מפריע לנו בשלב הזה? יש דבר שנקרא דיסוננס קוגניטיבי, שמעתם על זה, בטח שמעתם את השם. מה שזה עושה, אני לא מצאתי הגדרה יותר טובה כמו לקרוא לזה שהוא מחזק את הפוקוס שלנו. משהו כן עושה, הוא מתאים את המציאות להחלטה. זאת אומרת, אם אני מתייחס למשהו מסוים, והמציאות לא תואמת מה שאני מתייחס אליה, אז הוא מתאים את המציאות להחלטה, ולא להפך מתאים את ההחלטה למציאות. אוקיי? אם קיבלתי איזושהי החלטה בנושא מסוים, קניתי נגיד רכב, אני מאוד מאוד מרוצה מקניית הרכב, ואז באים ואומרים לי, בוא'נה, אבל הרכב הזה לא סוחב, ובכלל פה העיצוב שלו מכוער, אבל אני לא שומע את זה, אני קניתי רכב והוא מעולה, ואני רואה רק את מה שטוב בו. ואם אחרי התלבטויות גדולות קניתי רכב, ואני מאוד לא מרוצה מהקנייה שלי, אז אומרים לי, בוא'נה, איזה רכב נהדר יש לך, אני רק רואה את זה שהוא ככה, ורק את הדברים השליליים. לא משנה מה המציאות, הדיסוננס הקוגניטיבי, שזה איזשהו פער בין מה שאני חושב או מרגיש או רואה לבין המציאות, האדם סוגר את ידי שהוא מתאים את המציאות. הדבר הזה הוא מאוד מאוד חזק, הוא משפיע מאוד על איך שאנחנו מתייחסים לדברים. כלומר, הדימוי הכי חזק שאני מצאתי זה לתאר אותו, אפרופו הסוד, כוח המשיכה, אז כוח הכבידה, שמסביר איך הדיסוננס קוגניטיבי עובד. אז תארו לעצמכם, אתם מתמקדים ברווח מההחלטה, אני מדמה את זה לאיזשהו כדור קטן שנמצא על איגלו, ואז מה המצב, איפה אנחנו עומדים? התזכרו שהדיסוננס הקוגניטיבי זה כוח המשיכה, אוקיי? ההחלטה היא מאוד קלה, אני עושה פין קטן, לא משנה איזה כיוון,
ימינה, שמאלה, קדימה, אחורה, פין קטן, כדור ישר נופל למטה, מגיע לקרקע ונשאר פה, אוקיי? בהשאלה קוראים לזה נפלה הכרעה, אוקיי? וההפוך של זה, שאני מתמקד בהפסד, יש איזשהו בור ויש איזשהו כדור פה בתוך הבור, ואז מה קורה? סיפור הדיסוננס הקוגניטיבי זה הכוח הכבידה. קודם כל, נורא קשה לקבל החלטה, אני צריך לדחוף את הכדור למעלה. עכשיו, ברגע שאני דוחף את הכדור למעלה, ישר הדיסוננס הקוגניטיבי עובד נגדי, ורוצה לדחוף אותו למטה. מה זה אומר? זה אומר שברגע שאני אקבל החלטה, אני כבר לא מבסוט מההחלטה, וכבר אני חושב איך אני משנה אותה. עכשיו, זה שאני, נגיד אני דוחף את הכדור לפה, אני מגיע לכאן, אני מחליט טוב. אני מתייאש מהדבר הזה, ואני עובר לפה. זה ששיניתי את ההחלטה שלי, זה לא אומר שהפך להיות יותר קלה. עדיין, הדיסוננס הקוגניטיבי יעבוד נגדי. וזה התמקדות בהפסד. ברגע שאני מתמקד בהפסד, קשה לקבל החלטה, ואחרי שאני מקבל את ההחלטה, אני גם לא שלם איתה. עכשיו, תסתכלו פה, אני נמצא על גג העולם, הכל פתוח לפניי, וכאן אני נמצא בתוך הבור. וזה הכל בראש. אם אני מתמקד ברווח, אני מתמקד בהפסד. תכף אנחנו נעשה איזשהו סיכום של כל הדברים, אבל עוד משהו קטן. מה זה תקיעה? תקיעה, שאני בא לקבל החלטה ואני נתקע ואני לא מצליח לקבל החלטה. מה זה אומר? שאני מרק או סלט ואני עומד ככה, או שאני רוצה לבחור מפלגה א', מפלגה ב', כמו הדוגמה לי, ולא מצליחה לקבל החלטה, זה שאני רואה את ההפסד עד כדי שיתוק. אני בעצם שוקל את ההפסד, וכל אופציה שאני רוצה לבחור, אני רואה את ההפסד, את מה שלא בחרתי. במקום לראות את היתרון, אני רואה רק את ההפסד. זיגזוג זה משהו מאוד מאוד דומה, פשוט ברגע שאני, גם כן, נשאר בשלב 3 במקום להישאר בשלב 4, ברגע שאני מחליט משהו מסוים, זה כבר נראה לי הדבר הלא נכון. למה? כי יש אפשרות א', אפשרות ב', כל אחד יש רווח והפסד, אני מתמקד בהפסד, ברגע שבחרתי באלף, אני עכשיו מתמודד עם ההפסד שלו. אבל לבית אין הפסד, נכון? כי לא בחרתי בו, אני לא משלם את המחיר, אז פתאום בית נראית הרבה יותר מושכת. אז אני עובר לבית, ואז אני מקבל את ההפסד של בית, אז א' נראית יותר מושכת, זה נקרא לזגזג, אוקיי? שוב פעם, זה להישאר תקועים בשלב 3, במקום בשלב 4. אוקיי, זה דיברנו, ההחלטה שלא בחרנו בהפסד. דחיינות, מה זה דחיינות? דחיינות זה שאני אומר, אוקיי, אני רואה את ההפסד פה, רואה את ההפסד פה, והדבר הכי טוב לעשות זה לא לקבל החלטה. ואז אני לא צריך להתמודד עם ההפסד של ההחלטה, אוקיי? ברגע שמקבלים החלטה צריך לשלם מחיר, אם אני לא מקבל החלטה, אני כאילו לא צריך לשלם את המחיר. אבל תזכרו שכבר עברנו את שלב אחד. כבר הגענו למסקנה שאנחנו צריכים לקבל החלטה, נכון? אחרת היינו משלמים בשלב אחד, היינו מקבלים החלטה שאנחנו שוקלים ואומרים, לא צריך להתערב, לא צריך להגיד. נשאר בשלב אחד. זוכרים את התינוק הזה? שהיה שמה, שמישהו תלוי בנו, אנחנו מחליטים, טוב. יודעים מה, אז לא נקבל החלטה. אבל מישהו מחכה לתשובה של ההחלטה שלנו. אבל לא תמיד אנחנו רואים את זה. אוקיי? אז אם אני לא מקבל החלטה, לכאורה אין לי הפסד. כי ההפסד מתקבל רק לקבל את ההחלטה. וזה, הדחיינות זה משהו הכי בעייתי. כי אני לא רואה את מה שאני מפסיד. בעצם אני מפסיד הכי הרבה. כשצריך לבחור במערכת סלט, ברור שאני לא מקבל לא את זה ולא את זה. אני צריך לבחור מפלגה, אם אני לא מקבל החלטה, אז לא בחרתי. אבל יש הרבה החלטות, דברים פחות, ביומיום שלנו הם פחות שחור ולבן. לפעמים אני חושב, טוב, אני אדחה את זה עוד קצת, ויש לזה מחיר מאוד מאוד גדול שאני לא רואה. אותו תינוק, אותו מישהו שתלוי בנו, ואני קורא לזה רגרסיה, שזה בעצם חזרה, אני בשלב 4 ואני חוזר לשלב 1. אוקיי, אז בואו רגע נעשה סדר. איפה אנחנו עומדים? כשיש לנו דילמה, זה בעצם סיכום נכון לעכשיו של מודל 4 השלבים. קודם כל, צריך להחליט האם נכון לקבל החלטה כן או לא, זה שלב 1. אוקיי, עברנו על זה, אני לא אחזור על זה. האם נכון לקבל החלטה או נכון? לא תמיד נכון לקבל החלטה, ברגע שהחלטנו, צריך לקבל החלטה. 2, שלב השני, מריצים בראש את השיקולים של רווח והפסד, או
עיקרי טבלת שיקולים ומשקלים, שאנחנו לא נכנסנו לזה, שוב פעם, יכול להיות שניכנס לזה בסדנה עצמה, ובוחרים באפשרות המתבלטת לחיוב. אם אין כזאת, משלבים את מחיר ההפסד או את מחיר הטעות, שזה גם כן, זאת אומרת, מחיר הטעות זה איזשהו הפסד שיש לי, ומחליטים על פי מחיר ההפסד. ואם ההפסד שווה, אבל רק אחרי שעברתי את 3, והגעתי מסקנה שההפסד שווה, אז אני מתמקד רק ברווח. עכשיו, 1, 2, 3 זה די אינטואיטיבי, לעבור ל4 לעשות סוויץ' בראש, אוקיי? הסוויץ' בראש הזה, זה לא מה שקורה בקלות, וזה שראיתם את זה עכשיו במשך איזה 10 דקות, זה לא משהו שעושה את זה יותר קל. הכלי הכי קל לדעת שאנחנו נמצאים במצב שאנחנו בשלב 4 בעצם, ואנחנו חושבים, מתמקדים בהפסד, חושבים על שלב 3, וללכת הפוך, אוקיי? אם אני עכשיו בא לקבל החלטה, ואני מרגיש שאני נתקע, אני לא מצליח לקבל החלטה, מהיום, כל פעם שנתקעים, אתם לא בטוחים איזה החלטה לקבל, תעצרו רגע, מה שנקרא, תעלו למטה, תלכו צעד אחורה בעיני רוחכם, ותגידו אתכם, האם אני בעצם מתמקד בהפסד או מתמקד ברווח? יש פה הפסד שווה ואני מתמקד בו. הרבה פעמים שאני נתקע, לא מצליח לקבל החלטה, זה שאני מתמקד בהפסד, למרות שההפסד הוא שווה. במקום שאני צריך להגיד לעצמי, עכשיו אני עוזב את ההפסד, עושה סוויץ' של 180 מעלות בראש, אני מתמקד רק ברווח. יכול להיות אבל שההפסד הוא לא שווה, ואז אתה בעצם נתקע בשלב 3, כי הוא באמת לא שווה. אם הוא לא שווה, אז אני בשלב 3, אחליט לפי מחיר ההפסד. לא הגיע לשלב 4. אם ההפסד לא שווה. קשה מאוד לכמת את זה, אבל זה עניין של תחושה, כי זה משהו מאוד מאוד סובייקטיבי. מה זה הפסד שווה? כי מרק וסלט זה שני דברים שונים, אבל אני רוצה גם את זה וגם את זה. הפסד שווה. עכשיו, הדרך להסתכל על זה עכשיו, אוקיי, משהו הולך להפסיד בוודאות, עכשיו מה בא לי? בא לי מרק, יאללה מרק ותעזוב את הסלט. תתרכז במרק, וואו, איזה כיף, שמרק, אני מאוד אוהב, נתניות, קרובית, אני אומר פה, מרק קרובית. מה אתה אומר על הניסוי הפסיכולוגי שעשו בילדים, שנתנו להם את האופציה לבחור משהו במיידי, נגיד פגיעה, ואמרו להם אם תחכו 10 דקות, שעה, תקבלו 2 דקות. והוא מתאם בין זה שמי שדווקא אלה שדחו את ההחלטה, והם גם היה מתאם עם ההצלחה שלהם בעתיד. אז שמעתי על זה, זה לא נכנס לפה, זה נכנס להטיית החלטה, זה הטיית זמן, נקרא, אני קורא בסוג... ברווח, הילדים שבחרו ברווח... זה הטיית זמן, זה לדוגמה של, נקרא לזה הלוואה או חיסכון. במקרה הזה דחיית סיפוקים, והטיית זמן יכולה להיות גם דברים אחרים שהם לא דחיית סיפוקים. זה החלטה שהרווח וההפסד לא באים באותו זמן. אוקיי, ואז אתה יכול לקבל החלטות, יש רווח והפסד, אבל זה לא באותה נקודה. נקודת זמן, אני קורא לזה, זה אחת מהטיות החלטה שאנחנו נתייחס אליהן במפגש השני. זה נכון? לא עכשיו. אוקיי, זה כרגע מדברים על, צריך להתחיל מאיפשהו. כרגע... אוקיי, אז אנחנו... פה ריכזתי כמה דילמות תעסוקה מהשלב הרביעי. זאת אומרת, כמה דברים שיש בתעסוקה שהם יכולים לפגוע. למשל, דילמה בין שתי עבודות שוות פחות או יותר. לא יודע, קיבלתי הצעת עבודה, ממש קיבלתי הצעת עבודה מחברה א' לחברה ב'. עכשיו אני יכול ממש להיות תקוע. אוקיי? ושני הדברים מאוד דומים. איך אני מקבל החלטה? בכל מקרה, אני לא יכול לעבוד בשתיהם בשום צורה שהיא, אז בכל מקרה באחד מהם אני לא אעבוד, ואם פחות יותר שבועות, אז עכשיו רק מה אני מרוויח. אני בעל מזל שיש לי אפשרות לבחור, ואני רק יכול, אני לא יכול להפסיד פה, אני לא יכול להפסיד, רק להרוויח, ככה צריך לחשוב. זה סוויץ' לוקח קצת זמן לעשות אותו, אבל רק זה פשוט כיף בלתי רגיל, אוקיי? זה איזשהו סוויץ' בראש. עבודה אטרקטיבית שאינה בתחום הלימוד שלי, אוקיי? שוב פעם. אני מרוויח, אני מפסיד, כל אחד לפי השיקולים שלו,
ואם אני אתרכז במה אני מפסיד, אני אתקע, ואם אני אתרכז במה אני מרוויח, אני יכול רק ליהנות. האם לעזוב את העבודה הנוכחית? אחת השאלות, יש הפסד עצום בהנחה שאני לא מרוצה. אם אני מרוצה בעבודה הנוכחית, אין שום סיבה לעזוב אותה. נגיד שאני לא מרוצה, לא היסטרי, אבל לא כל כך מרוצה. ואני משלם מחיר על זה שאני נשאר. זה אנחנו נתייחס לזה בסדנה ביתר כבוד. אני משלם מחיר על זה שאני נשאר. מצד שני, אם אני עוזב, אני מתחיל משהו חדש, אני משלם מחיר על זה שעזבתי עבודה מסודרת. אני לא יודע לאיפה אני הולך, יש לי ודאות. יש פה שני הפסדים די גדולים, ובעצם, אם הם לא שווים, אם אני לא יכול לסבול את העבודה שלי, אני אעזוב בלי שום קשר, ואם העבודה שלי היא טובה, והדבר שהאצלי הוא לא אטרקטיבי, אז אני אחליט לפי מחיר ההפסד. אבל בהנחה שזה מאוזן, זה דילמה מהשלב הרביעי, בהתחייבות לעבודה שאינה משאת נפשי, זה נשמע כמו סיפור שהיה לי באנגליה, שתכף נגיע אליו. שם היה עוד משהו. הופה, חזרנו לאנגליה. אז איזה שלב הייתי? לא, מבחינת קבלת החלטות. שלישי. למה שלישי? אתה שתי אפשרויות, אתה צריך לבחור מה ההפסד שווה בין השניים. לא, זה השני, לא? אמרתי שהייתי בדילמה. אם הייתי חושב שהעבודה שהציעו לי היא בעלת ערך, שאם אני אגיד אני אלך לרעיון, עבודה שהיא יותר שווה, אז אני אפסיד משהו מאוד מאוד בעל ערך, אז לא הייתה דילמה. הייתי אומר כן לעבודה שהציעו לי, זאת אומרת, אחת הייתה, יש פה איזה טיפה יותר מורכב, כי אחת היא ודאית, או קרוב לוודאית, זה עדיין, זה היה איזושהי תקופה של שבועיים של מבחן, זה לא היה ודאות של 100%, זה לא משנה, לצורך העניין ודאית, לעומת סיכוי גבוה, אבל הוא לא ודאי, אבל משהו יותר אטרקטיבי. אוקיי, אני לא נכנס פה לחישוב תוחלת, שזה הדרך הנכונה לעשות, זה אפרופו יוסי עשו, בטח שם פה חישוב תוחלת. אני לא להיכנס לזה, פחות או זה היה מאוזן, אוקיי? והיה לי כל החלטה שאני, אם אני מחליט לבחור בעבודה שהציעו לי, אני מפסיד את החלום, את האפשרות לעבוד בעבודה שמאוד רציתי, אוקיי? כי אני מתחיל לעבוד בעבודה שהיא פשרה, זוכרים, אמרנו שהיא יחסית בסדר, לא משהו? מצד שני, אם אני מחליט ללכת לרעיון, אני מפסיד עבודה שהציעו לי עבודה, חיפשתי לא מעט זמן. אז זה השלב הרביעי. יש פה עוד, אני אגע בזה עכשיו. למה לא לעשות בחירה כפולה? מה זאת אומרת? גם וגם. ההנחה היא שאני לא יכול. אם אני יכול גם וגם, אז... הייתי צריך לתת תשובה. עכשיו, אני לא אלך לרעיון, אז זה עוד יומיים וזה, כאילו, התחלתי לעבוד ואני הולך לרעיונות. אני אפשר ללכת לעבודה ואחרי יומיים לעזוב אותה. או להגיד, אחרי יומיים אני צריך ללכת לרעיון עבודה אחרת. זה לא... פתרון להכל, כן? אבל הכוונה. אם אני יכול לעשות גם וגם... אני מבקש להתחיל בעוד שבוע, ואז לעשות את הרעיון. במשך השבוע הזה להחליט עם עצמך, אם נתנו לך תשובה, לא נתנו לך תשובה, להביא את העבודה השנייה, ועובדה שאתה צריך תשובה תוך כמה ימים. זה נכון. דרך אגב, זה עשיתי בעבודה אחרת. שבעצם הציעו לי עבודה, ונתנו לי שבוע לחשוב, ואז עברתי רעיונות בחברה אחרת, וקבלתי שם עבודה. אבל פה זה לא היה אפשרי. אוקיי? אם זה היה אפשרי, אז... אז זה השלב הרביעי, ואני חשבתי מה אני מרוויח. התעלמתי מה אני מפסיד, אבל היה פה עוד נושא, שאני אגע בו, שאני קורא לו אפקט נושא הכלים, שהוא... מה? לא, אתה לא תשמע מה זה ממש לא. הסיבה של לבקש, תשמעו, זה היה, לא היו טלפונים סלולריים. חלק מזה ללכת לחשוב יום, זה גם להתייעץ עם אשתי, כן? לא לקבל את הדבר. שזה טוב, אנחנו נדבר, הערה מצוינת, אני בזמנים, בסדר. בסדנה אנחנו נדבר על מתי אני אוסף עוד אפשרויות, מתי אני מצמצם. מתי אני מרגיש שחסר לי מידע ואני הולך ומתייעץ עם עוד אנשים, מקבל עוד שיקולי דעת, עוד הערכות, אוסף עוד מידע כדי לקבל החלטה, ומתי, ברגע שאני הולך להתייעץ והתייעצתי עם 30 אנשים, אז ברור שצריך להפסיק להתייעץ ולקבל החלטה, אוקיי?
אז אני אתייחס לא ניכנס לזה עכשיו. אפקט נושא הכלים זה משהו אחר, מתחום האגדות. זאת אומרת, כשאני יושב וממתין להעביר על הסוס הלבן, אז באגדה לא כתוב שאי אפשר להתעסק עם נושא הכלים בזמן הזה, אוקיי? השאלה, אם להתעסק עם נושא הכלים בזמן הזה כן או לא, היא תלויה במה שאתה אמרת על קביעת יעדים, האם זה נמצא בנתיב שלי, האם זה מקדם אותי, אני נכנס פה לדברים שאנחנו נתייחס אליהם כבר במפגש הבא, האם זה מקדם אותי, אם זה מסיט אותי מהמטרה, לוקח אותי אחורה, יכול להיות שאם אני נכנס, שלוקח את העבודה, אני אומר, אוקיי, זה פשרה, אבל זה הדבר הנכון לעכשיו, אוקיי? זה פשרה, אבל זה הדבר הנכון עכשיו, כי זה נושא הכלים שלי, זה מכין אותי לקראת האוויר הלבן שיבוא, זה גם שיקול, אוקיי? שוב פעם, אני נכנס פה עניין של קצת של זמן, ואני נכנס פה גם, קצת יוצא מתחום של קבלת החלטות, ואני נכנס לתחום של קביעת יעדים, קצת ניצול הזדמנויות. אז אני התייחסתי גם לתחום הזה, ההחלטה שאני קיבלתי זה לקחת את העבודה, קיבלתי את זה מהר מאוד אחרי שיחת הטלפון שהזמינה אותי לרעיון, אוקיי? זו החלטה מהירה, בלי להסס ולחשוב. אוקיי, אז מה שאמרתי מקודם זה איך אני יודע, אם אני נתקל באיזושהי בעיה, איך אני יודע שאני בשלב 4, או איך אני מקבל החלטה. אז בעיקרון, אם אני בשלב 1, 2, 3, זה יבוא לכם באופן טבעי, לא צריך להתכונן, לא צריך ללמוד, לא צריך לעשות שום הכנה. כל השאלה זה, האם אני בשלב 4, ואיך אני מגיע למצב שאני לא נתקע, לא מזגזג, שאני שלם, מה שהכי חשוב, שאני שלם מההחלטה שלי. זה הכי חשוב. זה לא רק הקטע של להחליט מהר, לא להתקע, לא זה, וגם שאחרי שהחלטתי אני שלם עם זה. אוקיי? ומי שמתרכז ברווח, מחליט. אז איך אני מזהה את זה? אני רוצה לחלק לכם כרטיסיות, תחלקו, תעבירו ביניכם כל אחד שיקח כרטיסייה, תעבירו את העודף כזה. שיש להם שני צדדים, תפתחו בצד הזה. אפשר להגיד ש1, 2, 3, אנחנו באופן טבעי עושים את הרווח והיצר כל הזמן בראש, כל הזמן גם רוצים לקבל מידע, שיהיה לו אוזניים יותר אינפורמציה. תחזירו את העודפים. ואז בעצם מודדים את ההפסד. לא, זה אתה צריך. כן? זאת אומרת שכמו שאמרתי, בשלב הראשון נוסף המון אינפורמציה, כאשר נכנס ל-1, 2, 3, אתה שם את הכל על המאזניים ובודק רווח והפסד. בתהליך הזה אתה אמור להגיע למצב שבו אתה יודע אם ההפסד שווה, הגעת להחלטה, תתמקד ברווח. זאת אומרת זה ככה. אם ההפסד שווה, אז תעזוב את ההפסד לגמרי, תתמקד רק ברווח. זה רק תוצאה מעיבוד של מידע. כן, אתה לא יכול לעזוב את ההפסד ולהתמקד רק ברווח אם ההפסד לא שווה. אז אתה קודם כל לעבור את כל השלבים האלה עד שאתה מגיע למסקנה שההפסד שווה, ורק אז אתה יכול ממש סוויץ' של 180 מעלות בראש, להתמקד רק ברווח. אז זה איזשהו משהו קטן, יש פה שני דברים. דבר ראשון זה צד הזה, שהוא, אתם נתקעים, אתם לא יודעים, יש לכם החלטה ואתם לא יודעים לקבל אותה, יש סיכוי לא רע שאתם תקועים בשלב 3, במקום צריכים לעבור לשלב 4. אני אגיד לכם מהניסיון שלי בתחום בין אישי, ביחסים, לא חייב להיות בינו לבינה, יכול גם עם חברים, יכול גם בתוך משפחה, הרבה פעמים תקועים בשלב 3 במקום לעבור שלב 4. זה... נפגעת בהפסד ברור לך. בסדר, אני אומר, אבל... אז אין דילמה. אז אין דילמה. אבל כשיש דילמה, לא יודעים מה לעשות, זה בדרך כלל העניין. ואז פשוט הופכים את הכרטיס, ופה כתוב את כל עיקרי הדברים שעברנו, את השלבים, וזה איזשהו תזכורת שתזכיר לכם מה שדיברנו עליו, זה רק תזכורת, משהו שירענן לכם את הזיכרון ויאפשר לכם לקבל החלטה בקלות. בהתחלה פעמיים משתמשים בזה, פעם שלישית, רביעית, אתם רואים שאתם יכולים לסדר בלי זה. זה משהו קטן, אני רוצה רגע לחזור לפה.
או שתסרקו את הברקוד, או שתיכנסו לאתר שנקרא Simply Decide, COIL, או תחפשו בגוגל, פשוט להחליט, עם השם שלי אורי יעלון, אז תגיעו לאתר שלי, ושם אם תירשמו, תשימו את האימייל, לא תטעו, תשימו את האימייל הנכון, תקבלו באימייל חוזר איזשהו ספרון קטן שמתאר את מודל 4 השלבים. מה שעברנו פה, פשוט שתוכלו, כאילו, תשכחו ותרצו לרענן את הזיכרון, כי זה יחסית מצומצם, אז תוכלו לקרוא את זה, או אם אתם רוצים לשתף מישהו ולתאר מה עברתם, אז גם כן שייכנס לפה, יוריד את קובץ ה-PDF, יש שם את הריכוז פשוט של 4 השלבים, אוקיי? אם מישהו שאתם תספרו לו על ההרצאה, על הסדנה, החליט שהוא רוצה להשתתף, ולא היה בהרצאה נבוא, אנחנו נעזר במה שעברנו עכשיו, אז גם כן, שייכנס, יוריד את הספרון הזה ויעבור על זה כדי שיהיה לו איזושהי הכנה, אחרת יהיה לו קצת קשה להפעיל את המפגש הראשון. אוקיי. זה לגבי ההרצאה, ועכשיו מי שעוד רוצה, אבל אני רואה שאני בסדר בזמנים, אני רוצה להסביר קצת על הסדנה בצורה קצת יותר מפורטת. זה ראיתם פחות או יותר את הדברים האלה, אני קצת אפרט יותר. שילוב של שני תחומים, קבלת החלטות וקביעת יעדים. מה שאני הולך לעשות, לקחת את הנושא של קביעת יעדים, לראות מה אנחנו רוצים לעשות, וכל הזמן גם מצד אחד ללכת על המה, או איך אני אוסף את האינפורמציה, או איך אני יודע מה אני רוצה לעשות, ומצד שני, בתחום של קבלת החלטות, איך אני מיישם את זה ואיך אני משלב את קבלת החלטות בתוך זה. אז נגענו פה בכמה דברים, מה שאמרנו הטעיית החלטה, יש הטעיות החלטה שמפריעות לי ליעדים שלי, שמפריעות לי לקבל החלטה, ויש הטעיות החלטה שאני יכול, זה הטעיית החלטה, זה דבר שבעיקרון מפריע לי לקבל החלטה, ואם אני עושה סוויץ' נכון בראש, אני יכול לעזר בזה כדי שזה יעזור לי להגיע ליעדים שלי. איך? נראה במפגש השני. אוקיי? שוב פעם, אני הולך לעבוד גם על השינוי הגישה ולכוח כמו עכשיו. ההבדל בין שלב 3 לשלב 4 זה שינוי בראש. כשאני במקום מסתכל על ההפסד, אני מסתכל על הרווח. כל הזמן, כל השלבים, אני חושב בעיקר על ההפסד, בסוף עושה סוויץ' שחושב רק על הרווח. חלק מהדברים האלה אנחנו נתאר גם תוך כדי סדנה, גם בנושא של קביעת יעדים וגם עוד דברים של קבלת החלטות. וכמובן כלים מעשיים, שני כלים שקיבלתם, את הכרטיסון הקטן הזה שעוזר לכם לעשות את הסוויץ' בראש, עוד כלי קטן שנכנסתי שם זה התוכנית ב', איך אני יכול לחשוב על תוכנית ב', ועברתי את זה יחסית מהר, לחשוב על תוכנית ב' שתעזור לי למזער את ההפסד ולקבל החלטה בכיוון מסוים. עברתי את זה קצת מהר, זה איזשהו כלי קבלת החלטה, אנחנו נראה את זה בנושא של פתרון בעיה, אנחנו משתמשים בזה בסוף יותר יסודית. זה תשתית, כל הדברים האלה כבר דיברנו. 4 המפגשים, אז פה דיברתי על מפגש 2 על זה שיש הטיות החלטה שמעקבות אותי וכאלה שמקדמות אותי, איך אני יכול לעזר בהם. פתרון בעיה, אני רוצה ככה להתעכב על הדבר הזה. פתרון בעיה זה נראה משהו שהוא לא קשור. אני נכנס לתחום הזה מתחום של קבלת החלטות. שאני רוצה לכם דוגמה, באיזו הרצאה שהעברתי, שאלה אותי מישהי על איזושהי דילמה, על איזשהו קרוב משפחה שלה שגילו לו סרטן, ומתלבטו איזה טיפול לעשות. ממש דילמה מאוד מאוד עמוקה. והתשובה לדילמה הייתה מתחום של קבלת החלטות שנקרא פתרון בעיה. זרקתי לה את זה בכמה, זה לא היה קשור להרצאה, אבל עברתי את זה, כדי לראות איך אנחנו נותנים
מענה של קבלת החלטות בתחום של פתרון בעיה, זאת אומרת, זה חורג מהתחום הרגיל של פתרון בעיה, ניצול הזדמנויות. בניצול הזדמנויות נראה איזה הזדמנויות יש לנו, ואיך אנחנו מחמיצים אותם בצורה נהדרת פעם אחר פעם, ואיך אנחנו צריכים לשנות את הלך הרוח שלנו כדי שנוכל לראות את ההזדמנויות. הזדמנויות יש כל הזמן, בכל הכיוונים, ואת רובם פשוט מחמיצים, כי אנחנו לא מסתכלים לכיוון הנכון. אוקיי, זה דברים שאנחנו נעבור. התמודדות עם פחד, נפרט את זה שנגיע לזה. לגבי מפגש 4, אז רגש ושכל, קצת זרקתי לכם את הביטוי של רגש רוצה ושכל מחליט, שזה ביטוי שהוא ביטוי שיווקי של אנשים שמתעסקים בקנייה ומכירה, אוקיי? וזה תקף שמה, ברוב המקרים, לא בכולם, זה לא תקף במקומות אחרים, ובכלל, הרבה דברים שאומרים על שכל ורגש הוא לא מדויק ולא כמו שזה קורה, ונראה שיש הרבה דברים שאנחנו משלבים ביניהם, ובעצם ההחלטות אנחנו מקבלים אם זה החלטה משולבת, לא רק של שכל ולא רק של רגש. איפה בא לידי ביטוי הזיהוי של החוזקות שלך, של הכישרונות שלך? זיהוי של פגיעת יעדים. בהתחלה, נתחיל מזה. לא על ההתחלה, אבל זה בשלבים הראשונים. אוקיי, מה החוזקות שלי? אלמנטים של עדיף לחזק את הדברים שאני חזק בהם, מאשר לשפר את הדברים שאני חלש בהם. אני ככה עובר את זה יחסית מהר, רק כל הדברים שאני מסתכל עליהם. החלטות אימפולסיביות, מה קורה כשזה, דרך אגב, הסיבה שהחלטתי להכניס את זה, כי הרבה פעמים זה טוב לחיים בכלל, אבל גם כן בעבודה יש לי מצבים שבהם יש לי סיטואציה שעדיף שאני לא אקבל בהחלטה. אתם זוכרים את הזוג שצרה אחד על השני בהתחלה בשלבים הראשונים, אבל אני נדרש לקבל החלטה, מה אני עושה עם זה, איך אני פותר את זה, אז אני אכנס לזה קצת. פה דרך אגב מה שאמרת על דן אריאל, יש פה דברים שהגיעו ממנו, אבל אני לוקח אותם לכיוון אחר. שימוש באינטואיציה, אינטואיציה, רוב האנשים חושבים שזה קשור לרגש, וזה ממש לא. נראה מה זה אינטואיציה, ואיך אפשר להיעזר בה בקבלת החלטות, מתי היא עוזרת, מתי היא מפריעה, איך אפשר להשתמש בזה. ועוד זה כאילו איזה משהו, נקודה להשערה, שאני לא יודע אם יהיה לנו זמן, טכניקה לחיפוש, וגם אנשים שחיפו בסדנה ירצו, איזושהי טכניקה לחיפוש עבודה, ממש משהו שהוא כלי מאוד מאוד טכני, ומאוד יעיל לחיפוש עבודה. שאלות? ימים, שעות, ימים. אז רגע, בואו עוד משהו אחד. לפני זה, מה שאני מתכוון לתת שאתם תצאו מהסדנה זה סט של כלים שתוכלו להשתמש בהם, לבחור אם להשתמש או לא, שיהיה לכם עוד כלים בארגז היכולות שלכם, שינוי גישה ויכולת קבלת החלטות של אנשים מצליחים, שזה מורכב מכמה דברים, חלקם קשורים לקביעת יעדים, אני מדבר עליהם, ואחד הדברים שקבע נפוליאון היל, הוא אמר שאנשים מצליחים מקבלים החלטות מהר ומשנים אותם לאט אם בכלל, ואנשים לא מצליחים מקבלים החלטות לאט ומשנים אותם מהר בתדירות גבוהה. עכשיו, הביטוי הזה הוא מדבר בדיוק על שלב 4. אוקיי? מי שחושב שמצליח לעבור שלב 4 יכול לקבל החלטות מהר, להיות שלם איתם ולא לשנות אותם, ומי שמקבל החלטות לאט, בצורה מוססת, ואחרי שהוא מקבל את ההחלטה הוא לא שלם והוא משנה אותה, זה אחד שנשאר בשלב 3 שמתרכז בהפסד. אוקיי? אז אחד מהיסודות של אנשים מצליחים זה שימוש בשלב 4 בקבלת החלטות. יש עוד אלמנטים שעליהם נעבור בחודשים הבאים. טוב,
שיעורי בית, לפני שיעורי בית. הסדנה אמורה להיות באותן שעות, לפחות שני המפגשים הקרובים, כמו ש... קרן. אוקיי, תודה. כרגע מה שקורה שיש, זה תלוי במספר הנרשמים, כי יש פה בעיה של חדרים, במקום שני המפגשים הבאים אמורים להיות באותה שעה, ביום שני 5:30 עד 7:30, ושני המפגשים שאחר כך, זה תלוי בכמה, אנחנו מדברים על השעות של הסדנה. אז שני המפגשים הקרובים אמורים להיות ביום שני ב-5:30 עד 7:30, נכון? כאילו כל שבוע בצורה עוקבת מעכשיו, והשני מפגשים האחרונים, לדעתי זה תלוי במספר הנרשמים, כי אנחנו בחדר קטן שהכמות חדר ישיבות, שאפשר להיכנס שם עד כמות מסוימת, אני לא יודע כמה יירשמו, אם יהיו מעל 15, אני חושב שאי אפשר להיכנס לשם, ואז צריך להזיז ליום ראשון. אפשר לדעתי להחליט מההתחלה שמפגשים ביום ראשון, נכון? או שלא? צריך לבדוק את זה בלוז, לא בטוח בכלל. צריך להגיד לאנשים. אז אנחנו נקבע שיום שני, זה אני יודע שאפשר. כן. אז הסדנה תתחיל ביום שני הבא, 5:30. אוקיי? סיימתם את זה? כן. שיעורי בית. מי שבא הסדנה להביא דילמות בתחום התעסוקה, דילמות של קדרן, אפשר גם דילמות שלא מהתחום, אבל לפחות את זה. זהו. מי שרוצה להירשם לסדנה, בשמחה עכשיו. גם מי שרוצה לחשוב יכול לחזור אלינו אחר כך וגם בסדר. תודה רבה.